בוקר טוב. בוקר טוב. מה העניינים? בוקר טוב. זל, זל של ביטוי היום. ארץ הדרמה-תרפיה. דרמה, תרפיה, חיים. אני חושב שלעבוד במקום כזה שמקבץ קבוצות אתניות שונות, שלפעמים יש ביניהן מתחים, לבוא ולראות קבוצות פועלות יחד במשותף למען מטרה אחת, שעיקרה בסופו של דבר לימוד מקצוע וקירוב לבבות. וביחד נוכל להצליח, נלך ביחד קדימה. לפני כ-5 שנים, בשנת 2005, המכללה האזורית מר בשיתוף פעולה עם מכללת תל חי חגיגה את פתיחת המסלולים של הדרמה-תרפיה. הייתי הראשונה המטפלת באומנות, אז לא היה במר את המכללה. אז נסעתי לבוסטון ב-93 לפי תעודה למטפלת באומנות מבוסטון, והיום זה במר. זה אותו לימודים, אפילו יותר טוב. מברוק ובינג'אח. כשעושים תמונה, עבודה עם תמונה מסוימת, למשל של זריחה, של שמש, של... אז רק התמונה תסכם לו את כל התהליך המשמעותי שהוא עשה. התמונה הזאת תישאר פה כמו סיכת ביטחון. עידן הסקינת היום! מה קרה לך? תחייכי! פרצוף של תשעה באב, תחייכי, תראי אותי, תראי. אל תקשיבי לעין אבו שדל, לפרח. אוכל הכי טעים שיש. ושאלה לך שירים יפים מאוד. מה אתה צריך יותר מזה, אה? תגיד לי, מה אתה צריך יותר מזה? הרבה שנים שמרתי דברים בבטן ופחדתי להגיד אותם כדי לא לאבד את תואר הנסיכה. נכנסתי לתוך כל המעמקים של הנפש. באמת הוצאתי אותם דברים שהיו נראים עבר. שיחקרו את עצמם בפנים, שיהנו מהאומן הפנימי שלהם, שיגלו דברים חדשים בעצמם שאף פעם לא ראו, ושינו את החיים שלהם. כבת בחורה שלי רופלך, וכמו חלום שאין לו פשר, קונה דירה ברכת המלך. אני שונאת האנשים האלה שמפרידים בין יהודי וערבי, כי אנחנו בסוף בני אדם חיים ביחד במדינה אחת. אני בשבילי, תומר זה נקודת האור שלי, מאוד תרם להתפתחות האישית שלי, היה חלק בתהליך שלי, אז אני מודה לו. תומר, וואלה, כמו האח שלי. האל מברך את כולם. לא משנה להם מאיפה באתי, אלא איזה בן אדם אני. זה לא חשוב יהודי או ערבי. איזה חלק פה מנהל? החלק של תל חי או החלק של מראה? החלק של היהודים או החלק של הערבים? מי קובע? מי מזיז? מי מושך? כל קבוצה צריכה להפיל את עצמה. להפיל את עצמה. לא, לא לעשות כאילו. להרגיש שהדיסק הוא נעשה ככה ואתה מתחלק בקבוצה. הקבוצה השנייה לאזן כל הזמן.
והתחושה היא שיש איזושהי הרמוניה. היכולת באמת מכל מה שמביאים לעשות דרמה, וההתבוננות דרך הדרמה בזמן ההדרכה מאפשרת כל כך הרבה תובנות, שזה הזכות של להיות דרמה תרפיסטית. זה מהפך לדעת. זה מהפך חיובי כדי לפרד את האוכלוסיות האלה. חשוב מאוד בעיני שהקהילה הערבית תלמד את עצמה. ועל ידי הורים שמכירים היטב את התרבות שלה, מבפנים. אני מוצאת שהן עושות עבודה חלוצית במגזר שלהן. מפגשים פה עם הורים שהם לא מפגשו בכם. הם מתבקשים להיות מצד אחד בקשר עם מה שקורה להם, אבל לטובת האחר. אנשים מפנטזים, כמו שאמר שמעון פרץ, מי שאין לו פנטזיה, הוא לא יכול לעשות דברים פנטסטיים. אנחנו עובדים בשילוב, ובעיקר בהפצת הרעיון של עבודה באמצעות יצירה והבאה ובאמצעות האומנויות למיניהם, כדי להרמות טוב בכל מקום שאליו אתם פונים. נפגשים כבני אדם, הם מביאים את הנשמה שלהם, את הנפש שלהם, כי זה הכלי המרכזי שאיתו אדם מטפל באדם אחר במפגש. אז מעבר לתיאוריה וללמידה, שהיא גם חשובה, אנחנו נפגשים, אני נפגשת להם איתם בנשמה שלי, בנפש שלי, שהיא אוניברסלית. וכאן זה המקום לסיפורי סיפורים, למספרי סיפורים. And stories continue to be told. סיפורי המשיכים להסתפר. אני מזמינה מכל הלב. אני מזמינה את כולם לבוא להתנסות בחוויה גם של המקצוע עצמו. הלימודים המעממים האלה, המרתקים, המעניינים, המרצים מדרגה ראשונה. והשילוב הזה שלדעתי זה שילוב שפעם ראשונה מאז שאני אזרחית במדינת ישראל אני יכולה להגיד שזה שילוב מצליח.